במדרש שמואל ג' מובא כך: בכל יום ויום הייתה בת קול יוצאת ומתפוצצת בעולם, ואומרת, עתיד צדיק אחד לעמוד ושמו שמואל. וכל אישה שהייתה יולדת בן, הייתה מוציאה שמו שמואל, קראה לבנה שמואל בתקווה שהוא אותו צדיק עליו דיברה בת הקול. וכיוון שהיו רואים את מעשיו, כשהילד גדל וראו איך הוא מתנהג, היו אומרים, זה שמואל? זה הצדיק שלא חיכינו? אין זה אותו שמואל. כיוון שנולד זה, כאשר נולד שמואל בנם של חנה ואלקנה, כפי שמתואר בשמואל א' פרק א', כיוון שנולד זה, ראו את מעשיו ואמרו, דומה שזה הוא, כנראה שזה אותו צדיק אליו חיכינו. חנה אמו של שמואל ואשתו של אלקנה הרמתי, זכתה להוליד צדיק, שהוא כנראה הנביא השני הגדול בגדולתו אחרי משה רבינו. בתהילים צ"ט אנו אומרים בכל ליל שבת, משה ואהרון בכהניו ושמואל בקוראי שמו קוראים אל השם והוא יענם. הפסוק מציב את משה רבינו ואת שמואל הנביא על אותה מדרגה. במדרש רבה שמות ט"ז מובא כך: וכן מצינו משה ושמואל שווים כאחד, שנאמר משה ואהרון בכהניו ושמואל בקוראי שמו. בואו ראה כמה בין משה לשמואל. יש הרבה מאוד דמיון בין שמואל למשה רבינו, אם כי דרך העבודה של כל אחד מהם הייתה מעט שונה, ואת זה מדרש רבה בא לבאר לנו. משה היה נכנס ובא אצל הקדוש ברוך הוא לשמוע דיבור, ואצל שמואל היה הקדוש ברוך הוא בא. אצל משה קודם כל משה היה נכנס, והקדוש ברוך הוא היה שם והוא מדבר איתו. אצל שמואל הקדוש ברוך הוא כביכול היה בא ומחכה ששמואל יבוא, שנאמר בשמואל א' ויבוא השם ויתייצב. משה היה יושב, ומי שהיה לו דין בא אצלו ונדון. כל בעלי דין ומשפט באו אל משה שהיה יושב ודאי באוהלו בפתח אוהלו, שנאמר שמות י"ח בפרשת יתרו, וישב משה לשפוט את העם. עבודתו של שמואל בהנהגת העם הייתה אחרת, אבל שמואל היה טורח בכל מדינה ומדינה. שמואל לא ישב במקום אחד, שמואל הלך ממקום למקום ושופט, כדי שלא יצטערו לבוא אצלו, שנאמר בשמואל א' פרק ז', והלך מדי שנה בשנה. כמובן שלמשה היה הרבה יותר קל להסתובב בתוך המחנה. מחנה ישראל לא היה שטח כל כך גדול כמו ארץ ישראל ששמואל היה צריך לעבור כדי לשפוט את העם מדינה ומדינה, כלומר בכל מקומות מושבותיהם ממקום אחד למקום אחר. ומכאן אנחנו רואים גדולתו של שמואל, איזה מאמץ הוא השקיע בהנהגת עם ישראל שבאותו הדור. אכן נביא גדול מאוד, מנהיג גדול מאוד היה שמואל הנביא. נאמר על שמואל במדרש רבה שכ"ד משמרות עמדו מבני בניו וכולם נתנבאו ברוח הקודש. על פי הכלי יקר היה שמואל שקול כ31 צדיקים. בעבוד רבי אליעזר נאמר על שמואל שהוא זכה להתנבא בחייו ולאחר מותו גם כן. מהיכן באה הגדולה העצומה הזאת של שמואל? וכמו כל אדם גדול, אנחנו מחפשים את שורשי הגדולה שלו בביתו, בהוריו, במשפחתו ובחינוך שהוא קיבל. וזכה שמואל שהוריו היו אנשים גדולים מאוד. על אלקנה נאמר, ויהי איש אחד מרמתיים צופים. וחז"ל דרשו שבכל מקום שנאמר איש אחד מדובר באיש שהיה אדם גדול. המדרש מתאר שבזכותו של אלקנה באותו הדור החלו בני ישראל לשוב ולפקוד את המשכן בשילו. עוד נאמר על אלקנה שהיה עולה למשכן בשילו 4 פעמים בשנה.
הציווי הוא לעלות 3 פעמים. 3 פעמים בשנה יראה כל זכורך, נאמר. אלקנה הוסיף עלייה נוספת להראות שהוא אינו בא רק על פי הדיבור לצורך קיום המצווה, אלא אכן הוא אוהב את הקדוש ברוך הוא ובא להיראות פעם נוספת, למרות שאין צורך בפעם נוספת. הוא מגיע בפעם הרביעית. המדרש אומר שאלקנה וחנה היו נשואים 10 שנים, ואחרי שחנה לא ילדה, אלקנה נשא אישה שנייה, את פנינה, ועדיין עברו 9 שנים, וב9 השנים האלה חנה עדיין לא ילדה. למרות זאת, היא המשיכה לעלות למשכן שילה 4 פעמים בשנה עם אלקנה ועם פנינה, ועם ילדיו של אלקנה עם פנינה. ובמאורעות העלייה לרגל הללו קרו לחנה לפחות 2 דברים לא נעימים שהנביא מתאר אותם. הדבר הראשון שקרה לחנה היה שפנינה הייתה מצערת אותה. פסיקתא רבתי, פרשה כ"ג מביא שהייתה פנינה מכעסת את חנה כעס בתוך כעס, שהוא ביטוי לכעס גדול מאוד. ומה הייתה עושה? אמר רבי נחמן בר אבא, הייתה פנינה משכמת ואומרת לחנה, אין את עומדת ומרחצת פניהם של בנייך כדי שילכו לפני הספר? את לא צריכה לקום להכין את הילדים לבית הספר? וב6 שעות הייתה אומרת, כלומר בחצי היום, כשהיה זמן שילדים חוזרים מלימודם, הייתה אומרת פנינה לחנה, אין את עומדת ומקבלת בנייך שבאו מבית הספר? זה וכי עשת צרתה גם כעס. הכעיסה אותה כעס בתוך כעס ופעמיים ביום לפחות. אמר רבי תנחומא בר אבא, היו יושבים לאכול והיה אלקנה נותן לכל אחד ואחד מבניו חלקו, כל אחד קיבל את המנה שהוא צריך לאכול. מה הייתה פנינה עושה? מתכוונת להכעיס את חנה. הייתה אומרת לאלקנה, תן לזה בני חלקו, ולזה בני לא נתת חלקו. היא דיברה סביב השולחן על האוכל שהילדים מקבלים או לא מקבלים, מי מקבל מה ומתי. ועם האישה הזאת שמכעיסה אותה על בסיס קבוע, הייתה צריכה חנה 4 פעמים בשנה לנסוע, לרכב ולהגיע ולעלות לרגל לשילה, וזה ודאי לא היה לה דבר נעים בכלל להיות בחברתה של פנינה. אבל היא עשתה זאת כדי לעלות ולהיראות בבית השם. זה היה מספיק חשוב לה כדי להתעלם מן הצער שפנינה גורמת לה. הדבר השני שקרה לה שם, וזה קרה ממש במשכן עצמו. שמואל א', פרק א', פסוק ח', ויאמר לה אלקנה אישה, בעלה אומר לה, חנה, למה תבכי, ולמה לא תאכלי, ולמה ירא לבבך? הלא אנכי טוב לך מ10 בנים. אני כזה בעל נהדר, אומר לה אלקנה. מה את צריכה ילדים? אני שווה 10 ילדים. ודאי שהוא התכוון לומר לחנה עד כמה הוא אוהב אותה, וכמה היא חשובה לו, וכמה שצריך להיות להם טוב מן העובדה שהם ביחד. וזה דבר יפה שהוא רצה להגיד את זה, אבל האם לומר דברים כאלה לאישה עקרה, יש בזה נחמה על כך שאין לה ילדים? עם כל הכבוד לאלקנה, לא אלו המילים שצריכה אישה שסובלת מכך שאין לה בנים, לשמוע מבעלה. היא צריכה לשמוע ממנו שהוא מבין את צערה, שהוא מתפלל יחד איתה שהיא תיפקד בזרע של קיימה. הוא לא צריך להגיד לה, אני שווה כמו 10 ילדים, זאת לא התשובה. וחנה ודאי לא אהבה את הדברים האלה. יחד מזאת, וכאן אנו רואים את גדולתה של חנה, לא מצאנו בשום מקום בכתובים, וגם לא במדרש, שחנה כועסת על פנינה שמצערת אותה, שחנה כועסת על הגילוי הסימפתיה הלא כל כך מתאים של אלקנה. היא לא אומרת להם כלום למרות הצער שלה. הערת אגב, וזוהי נקודה שנחזור אליה לקראת סוף הדברים. המדרש אומר שהכוונה של פנינה כאשר היא ציערה את חנה לא הייתה לצער אותה ולהעליב אותה ולפגוע בה, אלא לגרום
חנה כזה צער שהיא תתפלל עוד יותר ועוד יותר ויותר בכוונה ויותר חזק עד שהיא תיפקד ויוולדו לילדים. זו הייתה הכוונה של פנינה, היא לא רצתה להכאיב לה או להרגיז אותה, היא רצתה לדרבן אותה שתתפלל יותר. לכך נחזור בהמשך. כך או אחרת התגובה של חנה לצער שמצערת אותה פנינה ולעלייה לרגל בחברתה של פנינה, והתגובה של חנה לדברי הניחומים שאינם מנחמים של אלקנה, תגובתה היא לקום וללכת ולהתפלל. מתאר הנביא, והיא מרת נפש ותתפלל על השם ובכה תבכה. ייתכן לומר שבזכות גדולתה הנפשית שלא ענתה לפנינה ולא רבה איתה ולא אמרה שום דבר לאלקנה ולא רבה איתה, בזכות הדברים האלה ובזכות זה שיכלה להתגבר על כעסה ועל צערה וכל מה שעניין אותה זה ללכת ולהתפלל על השם, בזכות זה היא זכתה להוליד צדיק גדול ונביא גדול כשמואל הנביא. חז"ל דורשים מה נצטרף לכך שתפילתה של חנה נשמעה. 3 דברים. א', והיא מרת נפש. אמרו חז"ל שהיא שמרה את כאבה לעצמה, היא לא חילקה אותו עם אחרים, כמו שאמרנו היא לא צעקה על פנינה ועל אלקנה והיא לא כעסה עליהם, והיא לא סיפרה לאף אחד אחר, היא לא סיפרה גם לעלי מה בדיוק כואב לה, היא שמרה את כאבה בתוכה והיא מרת נפש. דבר שני, ותתפלל על השם. היא לא התפללה אל השם, היא התפללה על השם. כלומר עליו היא שמחה, בו היא בטחה, ולא בשום דבר חיצוני אחר. זוהי גם כן גדולה. ובכה תבכה בדמעות. ולימדו אותנו חז"ל ששערי דמעה לא ננעלו לעולם. לא רק שחנה זכתה שיוולד ממנה הנביא הגדול שמואל, היא גם זכתה שנלמדו הלכות ממנה, הלכות תפילה. כתוב ויחשביה עלי לשיכורה. רש"י אומר שלא היו רגילים להתפלל בלחש. למדנו מחנה שמותר להתפלל בלחש. לגבי מה שרש"י אומר שלא היו רגילים להתפלל בלחש, אנחנו רואים את זה במקומות נוספים בתורה, לפני קריאת ים סוף. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, מה תצעק אליי? דבר בני ישראל וייסעו. מה אתה צועק? לא צריך לצעוק ולהתפלל בצעקות. דבר בני ישראל וייסעו, תעשה משהו אקטיבי, אבל מה תצעק אליי? אל תצעק. וכן עוד דבר, אחרי חטא העגל, משה מתפלל אל השם, ויעבור השם על פניו ויקרא, השם כל רחוב וחנון, י"ג מידות, ויקרא הוא קרא ודאי בקול יותר רם. זו הייתה הצורה שבה התפללו. באה חנה וחידשה שאפשר להתפלל בלחש והתפילה נשמעת. מן המילים רק שפתיה נאות אנחנו לומדים שחיתוך המילים בשעת התפילה צריך להיות מושלם. לא לגמגם, לא לבלוע מילים, לא לבלוע תיבות, לא לבלוע אותיות, להגיד כל מילה, כי רק כאשר אומרים כל מילה יוצאים ידי חובה ומתפללים בכוונה ראויה. וקולה לא יישמע, למדנו שאסור להגביה את הקול בתפילה. ולימדו אותנו חז"ל שהמרים קולו בתפילה הרי הוא מקטני אמונה. מה, אתה לא מאמין שהקדוש ברוך הוא שומע אותך גם כשאתה לא צועק? אין צורך לצעוק. ויחשביה עלי לשיכורה, למדנו שאסור לאדם להתפלל כאשר הוא שיכור. ותתפלל חנה, עצם חיוב נשים להתפלל נלמד כאן. ותתפלל חנה, נשים חייבות בתפילה. ועוד דבר חשוב מאוד, כאשר חנה מודה לה השם, בשירת חנה המפורסמת, היא אומרת, עלץ ליבי בהשם, לעלוץ, לשמוח. מכאן למדנו שתפילה צריכה להיעשות בשמחה. עבדו את השם בשמחה. לסיכום הדברים, נאמר 3 נקודות. ציינו לפני כן, שפנינה בעצם התכוונה לטוב. היא לא רצתה לפגוע בחנה כאשר היא דיברה איתה על הילדים שהולכים וחוזרים בבית הספר והאוכל שמחלקים לילדים שלה.
הכוונה שלה, כפי שאמרנו, הייתה לדרבן את חנה להתפלל יותר חזק, ושהקדוש ברוך הוא ישמע לתפילתה. יחד עם זאת, השיטה שפנינה נקטה לא הייתה נכונה. גם אם הכוונה שלך טובה, אסור לך לצער את הזולת. אנחנו לומדים את זה מן הכלל, לא תגזול אפילו למקט. לא לגנוב משהו ממישהו רק על מנת לצער אותו, או אפילו ללמד אותו לקח. להסתיר משהו שאדם לא שמר עליו כדי ללמד אותו לקח שהוא צריך לשמור על החפץ. גם זה אסור. אסור לעשות שום פעולה שמצערת אדם, אפילו אם הפעולה עצמה, הכוונה שלה היא חיובית. פנינה לצערנו נענשה. על פי מה שאנחנו לומדים מן הנביא, חלק מבניה מתו. כנראה בגלל שהיא נקטה בדרך הלא נכונה וציערה את חנה, למרות שכוונתה הייתה טובה, אבל היא ציערה את חנה. עוד דבר על גדולתה של חנה אנחנו לומדים שכאשר לפי המדרש פנינה באה ואומרת לה אנא התפללי כדי שבניי הנותרים לא ימותו אף הם, חנה מתפללת עליהם ואכן הם נשארים בחיים. אנחנו לומדים מכך שחנה לא שמרה טינה לפנינה על אותם רגעים בהם פנינה ציירה אותה. נקודה שנייה, לא ידוע לנו שום דבר מה קרה עם חנה אחרי שהיא מביאה את שמואל ומקדישה אותו אל השם במשכן. אין לנו שום מידע כמה שנים היא חיה, מה היא עשתה אחר כך. המדרש אומר שנולדו לה ילדים נוספים, אבל אנחנו לא יודעים עליהם שום דבר. וזה מקביל במובן מסוים גם משה רבנו, שהמדרש, במדרש רבא משווה בינו לבין שמואל. גם על יוכבד, אמו של משה, אנחנו לא יודעים שום דבר. אנחנו יודעים שהיא ילדה את אהרון, את מרים ואת משה, ומעבר לכך אנחנו לא יודעים עליה שום דבר. יש אנשים ויש אנשים שבאים לעולם כדי למלא תפקיד מסוים. הם ממלאים את התפקיד הזה, ולאחר שמילאו את התפקיד הזה, החשיבות שלהם פוחתת, או לפחות אין לנו יותר מה ללמוד עליהם. באספקלריה גדולה יותר אנחנו מבינים שלכל אדם יש איזשהו תפקיד וחשיבות, ויש לו תפקיד מסוים במיוחד שהוא צריך למלא בעולם. העניין הוא שאנחנו לא יודעים מה התפקיד שיש לנו למלא בעולם, ולכן אנחנו מצווים כל החיים שלנו לעמול בתורה, במצוות ובמעשי חסד, מן הסתם באיזשהו מקום, באיזשהו שלב, מתישהו אנחנו ניגע באותו תפקיד מסוים, במיוחד שהקדוש ברוך הוא הועיד לנו. אבל היות ואיננו נביאים ואנחנו לא יודעים מה התפקיד שהקדוש ברוך הוא הועיד לנו, אנחנו חייבים להישמר בכל רגע ורגע מחיינו, ואנחנו חייבים להשקיע כמה שיותר זמן ומאמץ בתורה ומצוות ומעשים טובים, כדי שמתישהו באיזושהי צורה אכן נמלא את התפקיד שהקדוש ברוך הוא הועיד לנו בעולם הזה. נקודה שלישית, והיא חשובה מאוד, ללמוד מחנה. במשלי י"ד, פסוק א', כתוב, חכמות נשים בנתה ביתה, ואיוולת בידיה תהרסהו. אומר מצודת דוד, כל אחת מהחכמות שבנשים בנתה ביתה. הוא רוצה לומר, מעמדת ביתה על בסיסה. תהרסנו, מהרסת ביתה בידיה. אישה טובה, אישה חכמה, אישה צדקת, בונה את ביתה. לאישה יש תפקיד חשוב מאוד בעולם היהודי, וזה לבנות את הבית. אשתו היא ביתו, אשתו היא עיקר הבית, האישה היא מגדלת הילדים ואחראית על חינוכם. לאישה ביהדות יש תפקיד מרכזי מאוד, וזה למדנו מחנה. חנה בחוכמתה, שהייתה לה את החוכמה איך ללכת ולהתפלל בצורה הנכונה והמתאימה, וההתנהגות שלה שהייתה נכונה והתנהגות של צדקת בפני אלקנה ופנינה וכו', היא הראתה חוכמה גדולה מאוד בזה, ובזה היא בנתה את ביתה, היא בנתה את הבית שלה עם שמואל בנה ועל פי המדרש עם בנים נוספים, ועם אלקנה במערכת היחסים שהייתה לה איתו אחרי לידת הבנים שהיא ילדה לו. היא הייתה אישה חכמה והיא בנתה את ביתה. ביהדות נשים חכמות בונות את הבית, וזוהי הזכות הגדולה ביותר שיכולה להיות להם.
Thank